Ed and Sivan, this is Loel Bob. I want to say Mazal Tov Chamudim, Rak Osher V'Osher V'Amon Ahava. ידידי, המון מזל טוב לך, לסיוון, וכמובן לסימבה, ויאללה, תחזור כבר. עודד ימלך, מזל טוב, שתהיו מאושרים, בריאים, ושיהיה לכם רק טוב. לפה? טוב, אני רציתי לדבר בעיקר לסיוון, רציתי לאחל לך בהצלחה, כנראה הולך להיות קשה מאוד. מקווה שיהיה רק טוב. סתם, שיהיה לכם המון מזל טוב, אוהב אתכם, ויאללה. אני כתבתי לכם שיר, ברגעים האלה ממש, שאני חושב שאתם מאוד אוהבים. עודד וסיוון, שתזכו שהאהבה שלכם תמשיך ביחד עד 120 כמו עכשיו. עודד, סיוון, שיהיה במזל טוב, תהנו מכל רגע, תעשו חיים, תהנו, לא יודע מה להגיד. מזל טוב עודד וסיוון. מזל טוב עודד וסיוון. מזל טוב עודד, מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך. מזל טוב עודד, המון אושר, תעשו מלא חיים, תהנו הרבה, תחגגו. יאללה. עודד, סיוון, בשם כל טיווינצ'י, כל קלטורה ורינה שרבי. רינה, בואי, רואי רינה. את כן יפה, רינה. להגיד מזל טוב לכבוד החתונה שלכם. מזל טוב. שתזמינו אותנו לחתונה באולמי בונטון. תעשו בבונטון, בבקשה, או בלאונרדו באשקלון. מבטיחים צ'ק שמן. יאללה, מזל טוב. חבילת שוקולדים לרינה, עודד, דיר בלאק. שוקולדים הוא הצליח לי. רגע, רגע, עוד אתחל, הנה, מעכשיו, אופה, סע. עודד, מזל טוב, תחגגו שלך אחלה חתונה, תלכו ערומים ברחוב קסטרו, לכו לשער הזהב, עשו לאוקלנד. תשמע, רציתי לסן פרנסיסקו, אז אתה צריך ברומא יתנהג כרומאי. אז אנחנו שמחים בשבילך ומחכים לחגוג איתך שתחזור. אוהבים אותך. נו, סע, לא, לא, אני מצלם. נו, נו, נו. גד. טוב, עודד, פעם שאלתי חבר, מאוד טוב. למה הוא יוצא, למה הוא והחברים שלו יוצאים עם קיבוצניקיות? אז הוא אמר לי, אני אסביר לך, זה נורא פשוט, יש להם סטנדרטים נמוכים, אז אני סוף סוף שמח לראות שיש קיבוצניקית בלי סטנדרטים נמוכים, עם סטנדרטים מאוד גבוהים, שיהיה המון מזל טוב, תהנה בחתונה, תהנה בטיול, לא רק תהנה, תהנו שניכם, תעשו חיים, תהנו אחד מהשני, המון מזל טוב, אוהב אתכם. כל העסק, מלנת אלפי מזל טוב, מקווה שיכלת בסוף להתחתן עם אלוויס, עשו חיים, תחזור מהר. אפשר אתם צלם. המון מזל טוב עודד. זה היה ממש מקורי המזל טוב. כן, הוא תמר, לא צילמתי את זה, תעשי את זה ספונטני עוד פעם, נו. ספונטני? מזל טוב. גם זה היה ממש מקורי. ביום הראשון שהגעתי, ישבתי למטה בקומה 2, ישב לי הדיאור. ואז הלכנו קצת, דיברנו וזה, והטיפ הראשון שנתתי לו ביום הראשון שהגענו, אמרתי לו, אל תתחתן, אל תעשה ילדים. אוקיי? ואני אומר את זה... ואל תדבר עם עודד. בתור אחד שעשה עם את שניהם. אז מזל טוב, כל הכבוד, על החלק השני יש לך עוד סיכוי. בסדר. עודד, מזל טוב, הרבה בהצלחה. כולם אומרים הרבה ילדים, אבל תבלו פשוט. עודד, הרבה מזל טוב, ליום חתונתך. מזל טוב עודד, בסיוון. אקשן. עודד וסיוון, שיהיה לכם הרבה מזל טוב, שתהיו מאושרים. נראה לי שכולם מתגעגעים אליך כאן, ואני כבר שבועיים לא קניתי שום דבר בקיקסטארטר, כי אתה לא כאן. זהו, הרבה מזל טוב, ביי.